הם כבשו בסערה את אנגליה. Try it on, boys! והלבישו אפילו את בית המלוכה. הן סחפו אחריהן מיליוני מעריצים בכל העולם. ועכשיו, הן מגיעות לישראל. I hope we've brought enough clothes, darling. תכירו את טריני וסוזנה, הכהנות הרשמיות של עולם האופנה. הן מנומסות. What the fuck are you talking about? This is shit. הן עדינות. No, I want to slap you. הן החברות הכי טובות. סוזנה, can you just get off your ass? כל מה שנשאר להן כעת זה לשרוד את הרחוב הישראלי. גברת, מתי תביני? סוזנה וטריני. זה מהאופנה. מדינה טובה, אנשים טובים, ממשלה לא כל כך. אפשר להחבק אותך? אלה מחוץ לארץ. אני יודעת, זה מלונדון. The titty nice. What? The titty. The titty are nice. Who are these freaks? Nach. Nach. Nachma. Nach. Nachma. Nana. It is like the fucking end of the world here. הן יראו לכולנו שהן לא מפחדות מאף אחד. You look disgusting. Tell me about it. ולא מתביישות להגיד מה שהן באמת חושבות. The brown in your eyes is now the color of dog shit. You look lovely. Thank you. I wish I could say the same for you. This is like a smorgasbord of terribleness. Of course, of course. Okay. Darling, you dress it like you're a man. It's a small insult. No, it's a big insult. Goodness, I can see your nipples through your bra. I think you look like a hooker. בכל תוכנית יגיעו השתיים לעיר אחרת. My goodness, נתניה. המשימה, למצוא את הישראלים שהכי זקוקים להם. I'm connected to the nature. You do look like you've come out from the ground. הן ילמדו את כולנו מה לא ללבוש. You look so much softer. Softer and softer. You don't have to do it. Take a gun. No. And shoot me. ואחרי שהתגברו על ההלם. Open the maza, שערי תורה, שערי אהבה, שערי בריאות, שערי בינה, ברכה, גבורה והטוב. השפה. סוזנה, I with you. לכל אורך הדרך. והמנטליות. God, you Israelis are so pushy! Shush! We're making the decision! Stop it! הם ייכנסו לסטודיו ויתחילו לעבוד. Elegant. I thought I would never say that word to you, darling. בחמישי, 100 ישראלים מכל רחבי הארץ יגלו את עצמם מחדש ויעברו חוויה של פעם בחיים. הרגשתי מאוד יפה, ואני לא רגילה להסתכל במראה ולהרגיש יפה. אני מרגישה כמו מלכה, אני מרגישה כמו כוכבת, אני מרגישה נשית, כמו שבחיים שלי לא הרגשתי. זה כמו חלום, ואני פשוט לא רוצה להתעורר מהחלום הזה. טריני וסוזנה עושות את ישראל בחמישי.